20 שנה אני בעסק, לא ראיתי אישה יפה ככה. הבא בתור. כן אדם, אני רואה שהכנת לנו קטע ריקוד. ריקוד המניפה. בוא בתור. ב-15 שנה אני בעסק ולא ראיתי ציבור כזה. ב-15 שנה אני בעסק, לא ראיתי כישרון כזה לפאזל. רוברט. פה אתגר בדרך. והיית שמח. שלום עליכם יהודים יקרים, שלום עליכם, מה שלומכם? הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחי גם יחד. ובדרך הגיע הזמן להתעורר, הם באים אלינו. בחגיך והיית השמח. יהודים, קדימה יהודים, לשמוח, שמחה, ובדרך הם באים ושמחת בחגיך תודה רבה. והיית השמח. תודה רבה, הבא בתור. בחגיך והיית השמח. הרבה זמן אני בעסק, ולא ראיתי לוק כזה. בוא. הבא בתור. אחרי 3 שנים הצלחתי לפתח את תנועת הפרפר. צוויטוויץ! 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 אף על פי כן צריך שהמים יורדים על ידי מכל חדם ופים שיתמהמה, כן או בכל יום שיבוא ויבוא ויבוא ישתבח ותקנים ישמש כנגד ידיים ותקנו אף על פי כן יפרוץ ויאמר בכל אמונה ואנחנו נגיע ויבוא ובדרך נצא וניתון לאדם מסגית ניילון הבא בתור. ניילון לא ייתון לאדם. כן, מה הבעיה? נראה לך שלבחורה כמוני יש בעיה? את התפקיד שלי בצבא קיבלתי ככה. את הבגרות שלי עשיתי ככה. ואת התפקיד שלי בעבודה עשיתי ככה. אני מבינה למה אתם רוצים אותי, אבל הוליווד מחכה לי. ב-15 שנה אני בעסק ולא ראיתי בן אדם מאמין כמוך. משוגעים, מה אתם עושים פה דוקטור גיגית ביצ'אי? אז רגע. אני סופרמן. אני אציל אותך. בוא נביא לך.
קאט. אופס.